אני מבקש להזמין לבמה את פרופסור אביבה חלמיש. אביבה חלמיש היא פרופסור באוניברסיטה הפתוחה. אני אתחיל מההווה, היא כותבת כרגע מחקר ביוגרפיה על מאיר יערי, נכון? אנחנו כולנו מחכים לשמוע ולראות. אבל היום הזמנו אותה בגלל מחקר שנכתב לפני כ-15 שנה או משהו כזה, נכון? אקסודוס, הסיפור האמיתי, פרופסור חלמיש, בבקשה. ומבקשים ממני בפרק זמן מאוד קצוב, אני מרגישה מיד כמו הלל הזקן, שמבקשים ממנו לספר את כל התורה על רגל אחת, והוא מסיים בוועידת זיל גמור. לכן, זה ברגע שתחשוב שאני עברתי את זמני, תעשה לי סימן, אני אסיים ואגיד ועידת זיל גמור. דבר שני, כשאני יושבת בפני הקהל הנכבד הזה, אני מרגישה כמו אותו סיפור על אחד מי שהגיע לעולם שכולו טוב ורצה לספר על השיטפון הגדול שהיה בשכונתו, ואז אומרים לו, אתה יכול לספר את זה, זה בסדר, אבל תזכור שנוח יושב באולם. אז ככה גם לגבי האנשים שיושבים כאן. אבל בכל זאת, הסיפורים על אקסודוס ועל ההפלה הם רבים, וכל אחד ראה אותו בזווית שלו, ואני רוצה לתת איזושהי תמונה קצת יותר כוללת, ואם אפשר טיפה פרספקטיבה. אקסודוס והעפלה בכלל, זאת דרמה אנושית ומדינית. אי אפשר להפריד בין השניים. אין משמעות לסיפור הזה, בלי הפן המדיני שלו, אבל אין לו משמעות בלי הצד האנושי שלו, מהצד של האנשים שעשו את הסיפור. ואני מוכרחה להתוודות, אני מתארת לעצמי שהזמינו אותי הנה בתור היסטוריונית, אבל אקסודוס זה פרשה שאי אפשר שלא ליפול בשוויה ולהעמיק בה ולהתפעל ממנה מדור לדור. עכשיו, ביקשתי לקרוא להרצאה אקסודוס, ספינת הדגל של ההעפלה, ואקסודוס היא הייתה באמת שיאו של מפעל ההעפלה. אומנם, היו אוניות גדולות ממנה. אותם שני פנים שיוסי הראל ואייק לקחו חלק גם בפרשה הזו, והרבה פעמים כשאני מרצה בנושאים האלה ופתאום מצלצל הטלפון, שמישהו שכח לסגור את הטלפון הסלולרי, זה נותן לי את ההזדמנות להסביר את גודל המעשה, למשל, של פרשת הפנים. ולפעמים לוקח להיסטוריון קצת זמן כדי להבין את הדברים בצורה יותר מוחשית. ואני, הסימון שלי נפל במידה מסוימת ב-1991, כשהיה מבצע שלמה. כמה אנשים הביאו במבצע שלמה? 14,000. והיה חפ"ק קדמי וחפ"ק אחורי, ומטוס אחד הסתובב בשמיים, וסגן הרמטכ"ל היה בקניה נדמה לי, וכן הלאה. בפנים הגיעו 15,000 איש, שארגנה את הפעולה הזאת, תנועת שחרור לאומי, ללא עצמאות, ללא תשתית, ללא אמצעי קשר, כמו שהיום עם הפלאפונים אנחנו מסתדרים כל כך בקלות, ואני חושבת שזה מגדיל, קצת מבהיר לנו את גודל המעשה. ובכן, היו אוניות יותר גדולות מאקסודוס, הפנים למשל. היו קרבות וקורבנות לפניה, כבר הזכיר את זה שי גביש, כנסת ישראל, תיאודור הרצל. היו אוניות שהייתה בהן השתתפות של היישוב ומגע ממש קרוב, אני לא אזכיר את כולם, אבל למשל חיים ארלוזורוב שעלתה על סרטון מול חוף בת גלים בחיפה בפברואר 47, ושלא כמובן הסיפור של האונייה ששבתה עם לוז'ינסקי בחוף ניצנים. ובכל זאת, כשאני אומרת אקסודוס, ספינת הדגל של ההעפלה, ראשית אני מתייחסת לפרשת אקסודוס, כי למרבה האירוניה, פרשת אקסודוס החלה רק לאחר שאקסודוס האונייה ירדה מן הבמה. והפרשה הדרמטית שעקבו אחריה במשך שבועות ארוכים כלל לא התרחשה על האונייה אקסודוס, אלא על שלוש אוניות הגירוש. עם זאת, צריך לזכור שהשידור של אקסודוס בליל הקרב, שהודיעו לאנשי היישוב מראש באלוני החומה על הקירות להקשיב לשידור, השידור הדרמטי הזה יצר קשר רגשי בין היישוב לבין מעפילי אקסודוס והצוות שלה והאנשים שהיו עליה עוד לפני שהסיפור הזה התגלגל לכלל פרשה.
מכיוון שהחגיגה היום היא ממוקדת בנושא של אנשי הפליאם, צריך לציין שאנשי הפליאם המשיכו למלא תפקיד גם בדרמה של אקסודוס שהתרחשה על אוניות הגירוש. אני רוצה להזכיר כמובן, ואי אפשר לספר את אקסודוס בלי להזכיר את מיכה פרי, זיכרונו לברכה, ואני לא אכביר במילים, כולם מכירים את הסיפור שלו ואת אישיותו. סימה שמוקלר שהייתה החובשת שהמשיכה ללוות את המעפילים, צביקה צנלסון המכונה מירי, שגם כן עשה לעצמו כלל לא לרדת מהאוניות אלא עם המעפילים, הוא חשב שזה יהיה בקפריסין, וכך הוא המשיך את, את הדרך. לאחר מכן עלו על אוניות הגירוש בחוף צרפת, אנשי פליאם, אנשי הפלה, סקנדי, שנדמה לי שמו המלא זה אבנר גלעד, מאיר שוורץ, יוז'ק, אליעזר, יוז'ק אליעזר לימון, אלחנן בנחוצקר, ישי ומשה גלבוע. והיו שפעלו בחוף, אנשי פליאם למיניהם ואנשי המוסד שדאגו להספקה וגם לחומר נפץ. עכשיו, אני לא הולכת למנות את כולם, יושב פה שאול ביבר, ישנם רבים אחרים, אני לא מונה את כולם, א', מפני שאני לא יודעת את השמות של כולם, וב', תיכנסו היום לאתר הפליאם באינטרנט, ותראו שעדיין ישנה חידה גדולה. מי נתן את ההוראה לפוצץ את האונייה Empire Rival ביעד הגירוש שלה? האם זה היה ניסן לוויתן או היה מישהו אחר? אז אני, איך אומרים, שומר נפשו מצרות ירחק, ואני משאירה את הדברים האלה בידך זיל גמור, יהיה לחוקרים עוד מה לעשות. ובכן, אקסודוס היא ספינת הדגל, היא השיא של מפעל ההפלה, והיא גם מיקרוקוסמוס של מפעל ההפלה. יש בה באמת פרשה מופלאה, היא יוצא מן הכלל שמעיד על הכלל. מבחינת התנהגות המעפילים, מבחינת מחויבות היישוב כלפי המעפילים, מבחינת ההתנהגות והדבקות במטרה של אנשי הפליאם והמוסד. עכשיו טיפה יותר לרוחב, רוחב יריעה. אנחנו מדברים על ההפלה, כמו שאומרים, בצבא מתחלקת לשלושה חלקים, לפני מלחמת העולם השנייה, במהלך מלחמת העולם השנייה ולאחר מלחמת העולם השנייה. ואני מדברת רק על הפרק שהחל ב-45 לאחר המלחמה. מה היה המטרה של ההפלה? היו הולכים בהפגנות, אתם בוודאי גם זוכרים אותם, היו צועקים מה? בוז לספר הלבן, עלייה חופשית, מדינה עברית, לא פחות. כלומר, ההפלה הייתה, המטרה של ההפלה הייתה מדינה עברית, ההפלה נועדה לשמש מנוף להקמת המדינה. המטרה של ההפלה לא הייתה להביא עוד איקס יהודים לארץ ישראל. אם יבואו זה טוב, אבל לא זאת הייתה המטרה העיקרית, ולכן העובדה שההפלה באופן סטטיסטי לא הגדילה את מספר העולים לארץ מעבר ל-1500 המספר הרשמי שהבריטים הרשו, תכפילו את זה ב-36, זה אותו מספר שהגיע, כי הבריטים גירשו את רוב המעפילים בקפריסין ושלטו בהגעה שלהם לארץ. עכשיו, בין אם נחליטו על כך מראש, ובין אם הדברים התפתחו תוך כדי, היו להפלה מטרות נוספות, לשמש גשר בין היישוב לבין שארית הפליטה, גשר של סולידריות. והיה לה תפקיד גם לחזק את תומכותיו של הגשר הזה, בשני צידיו, במחנות העקורים באירופה וביישוב בארץ ישראל. הייתה לה מטרה לגייס את דעת הקהל בכלל ודעת הקהל היהודית בפרט. בעולם בכלל ובארצות הברית בפרט, למען הרעיון של הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. ואם הזכרתי את ארצות הברית, ואני רוצה לעשות היום צדק לכולם, אני רוצה להזכיר שהאקסודוס היו 36 מתנדבים אמריקנים, שחלקם על פי פקודה נשארו באונייה בחיפה ולא המשיכו עם המעפילים, וחלקם המשיכו עם המעפילים ועשו איתם את כל הדרך חזרה, ואחר כך עוד פעם חזרה. עכשיו, ההפלה נותרה מאז קיץ 1946 החזית הכמעט יחידה במאבק של היישוב נגד הבריטים. מה היה קיץ 46? מישהו כבר הזכיר. בעצם המאבק הצבאי של היישוב הגיע לשיאו עם ליל הגשרים. ואני פיצוץ מלון למילת דוד, אני לא יודעת איך להכניס אותו, איך לקטלג אותו. אבל אם תבדקו את המסמכים הבריטים, ההתרשמות שלהם, היכולת של הפלמ"ח לפוצץ בבת אחת את כל הגשרים, חוץ מגשר אחד ששם כמובן אנחנו יודעים קרתה תקלה, כל הגשרים שמקשרים בין ארץ ישראל לבין שכנותיה, הם מאוד מאוד התרשמו מהיכולת הזו של הפלמ"ח.
אבל לצד ההישגים הצבאיים הגדולים, אפס, אפס, הישגים מדיניים. המדיניות הציונית לא התקדמה צעד אחד קדימה. כי באותו זמן עצמו התפרסם דוח של ועדת החקירה האנגלו-אמריקנית ותוכנית מוריסון גריידי שדיברו שלא תקום מדינה יהודית אלא שימשיכו לשלוט פה הבריטים ותהיה איזושהי אוטונומיה תחתם. לכן באוגוסט 1946 התרחש לדעתי אחד האירועים החשובים ביותר בתולדות הציונות והמקופחים ביותר אולי בהיסטוריוגרפיה, בכוונתי לכנס פריז של הסוכנות היהודית שהשתתפו שלום בן גוריון וסנה, גולדמן ואנשים אחרים. ובכנס הזה הכניסו שני דברים. החלטה אחת שהיא יותר חשובה ברמה האסטרטגית, אבל לא לענייננו היום, להחליף את ההחלטה של בילטמור, הקמת מדינה יהודית בכל ארץ ישראל, להקמת מדינה יהודית בת קיימא בשטח גדול דיו של ארץ ישראל. זה מבחינת ההגדרה האסטרטגית של המאבק. אבל היה החלטה ברמה הטקטית, בקיצור, נאמר את זה, המעבר ממעבר למאבק צמוד. בהזדמנות זו אני רוצה להזכיר את דוקטור אלחנן אורן שנפטר לא מזמן והוא אחד מהאנשים שטיפלו בנושא הזה ושהייתי מרצה בראשית ימי האקדמי הוא תמיד היה מתקן אותי ודיבר על מאבק האש, לא מאבק רצוף אלא מאבק האש ושב-46 הוחלט להפסיק במאבק האש ולהמשיך במאבק צמוד. צמוד למה? התיישבות? העפלה? וצבירת ברזל, כלומר הכנת היישוב לקראת המערכה הבאה. עכשיו, החבר'ה מהפלמ"ח, אתם יודעים את זה יותר טוב ממני, לא היה כל כך מרוצים מהשינוי הזה, שפתאום אומרים, לא עושים פעולות, לא מפצצים תחנות משטרה ולא פסי רכבת וכן הלאה וכן הלאה. וכשבן גוריון נפגש באפריל 47 עם מפקדי הפלמ"ח, ממפקד מחלקה ומעלה, הוא כתב ביומן שלו את הטרוניות שלהם, בלשון בן גוריונית קצרה ועניינית, מדוע אין מתנגדים לגירוש המעפילים? מדוע אין ההפלה אלא במעמדים קטנים? מדוע צמודים בתגובה לנמל חיפה ולא בחו"ל? בקיצור, החבר'ה לא היו מרוצים וכתבו על זה באלון הפלמ"ח שההחלטה הזו פגעה ברצוננו הטבעי וההכרחי להמשיך במלחמה בעד אותם ערכים שעליהם חונכנו. והיה קשה עוד יותר להחזיק את המשמעת בפלמ"ח סביב העניין הזה מפני שההחלטה השאירה את זירת הפעולה לפורשים שהם המשיכו במעשיהם, וכפי שכתוב באלון הפלמ"ח, אפשרה להם את התפארות השווא על היותם הלוחמים היחידים נגד הבריטים והגבירה את נטיית לב הנוער עליהם. זה הסגנון של אותם ימים. יש לי גם ציטוט פה מספר של נתיבה בן יהודה שעליו אני אדלק כדי לא להאריך בדברים, כיצד היא מתארת את תחושת התסכול של אנשי הפלמ"ח מול מעשי הפורשים וההבלגה, אם אפשר לומר, שנכפתה על הפלמ"ח. עכשיו, במציאות הזו, ההפלה ראשית נתנה לפלמ"ח ולפליאן איזשהו כר פעולה. אם כי, משום שרוב האוניות נתפסו ונשלחו לקפריסין, החוליות שהיו אמורות לחכות בחוף נשארו מובטלות רק ברוב הזמן, ואני מצאתי שבעצם ההפלה בשנים 45-48 הייתה קיימת בתודעה של אנשי הפלמ"ח יותר ממה שהייתה קיימת בהווייתם. כלומר, דיברו על כך ושרו על כך, ובני מרשק דיבר על כך והרצה וכן הלאה, אבל הפעולות ממש בארץ היו מעטות, אלא בעיקר הפעולות של המלווים של האוניות בים. אבל מה היה הייחוד של ההפלה? ההפלה בעצם לקדה את היישוב סביב ההנהגה הנבחרת שלו. היא הייתה נושא פוזיטיבי, שהייתה לגביו הסכמה רחבה, היו גבולות ברורים במאבק, ומאבק שבו גם הצד השני, הבריטים, שמרו על כללי משחק מסוימים. אני יודעת שלא אוהבים בדרך כלל שאני אומרת דברים טובים על הבריטים, אבל תראו, אני אומר את זה בצורה טיפה בוטה. פגז תותח אחד היה שם קץ למפעל ההפלה. אבל הפגז הזה מעולם לא נורא. וכשבודקים את המסמכים של אנשי הפלמ"ח והמוסד והתכנונים, מעולם לא לקחו בחשבון את האפשרות שהבריטים יטביעו אונייה. חשבו שתהיה סערה, שיהיה לו על סרטון, שהאונייה תתהפך, אלף ואחד אפשרויות, אבל ידעו שהבריטים שומרים על איזשהו כללי משחק. אולי אני אגיד כאן בהזדמנות זו, זה אחד מסגולותיה המיוחדות של ההפלה במאבק. זה מאבק של דוד נגד גוליית, כשהידיים של גוליית כבולות. הוא לא יכול לעשות שימוש במלוא העוצמה שלו. ובכך אני אומרת, ההפלה ניצלה, הייתי אומרת, את העוצמה של החלשים ואת החולשה של החזקים. ואני חושבת שאתם יודעים מי שייך לאן. עכשיו, הקונפליקט הזה
בין הפורשים לבין ההנהגה הנבחרת והפלמ"ח וכן הלאה, כל זה הגיע לסיאו בקיץ 47. תשמעו, כמו בדרמה טלוויזיונית טובה, לא תמיד צריכה להיות יותר מעלילה אחת, נכון? צריכות להיות לפחות שתיים או שלוש עלילות. פרשת אקסודוס, ועדת החקירה של האום נמצאת בארץ וחוקרת וצריכה להגיע למסקנות לגבי העתיד המדיני של ארץ ישראל, ולמחרת היום שבו אקסודוס הפליגה מנמל סט, הפליגה ב-11 ביולי ביום שישי, במוצאי שבת, האצ"ל חטף שני סרג'נטים בריטים בנתניה ואיים להוציא אותם להורג עם שלושת חבריו, אבשלום חביב, יעקב וייס ומאיר נקר, שהואשמו בסביב הנושא של פריצת כלא עכו כחודשיים קודם לכן, יוצאו להורג. ובכן, אנחנו נמצאים כאן בשלוש עלילות צולבות, ולפני שאני אמשיך בתביעתן, בתביעה, בתת ובב, לתוות את העלילה, אני רוצה לומר שעוד לפני שאקסודוס הפכה לפרשה, כלומר לפני שהיה ברור שהמעפילים לא מגיעים לקפריסין אלא ממשיכים לצרפת, כבר מיד למחרת הפלמ"ח נתן אישור ראשון מזה כשנה לעשות פעולה צבאית שהתבטאה בפיצוץ הרדאר, סליחה, קודם כל ניסיון לפוצץ את הרדאר בכרמל הצרפתי, ניסיון שלא הצליח ונהרג שם חבר פלמ"ח, ולפוצץ את הרדאר בקצה שכונת אחוזה, זה כן הצליח, ופיצוץ באוניית הגירוש Empire Lifeguard, שלוש אוניות גירוש היו כבר בדרכם אז לצרפת ואחת... עכשיו, פרשת אקסודוס, כבר הקרב היוצא דופן שהתנהל מול חופי הארץ ולאחר מכן השתלשלות הפרשה אפשרה להנהגה ללכד את היישוב עוד יותר סביבה, להראות שהיא שולטת במצב, והייתה אפשרות להראות כיצד המעשים של הפורשים, אחר כך זה התבטא לאחר תליית הסרג'נטים שהאוניות קראו בצרפת, כיצד המעשים של הפורשים פוגעים במעפילי אקסודוס. עכשיו, אני מאוד זהירה. במחקר שלי אני מגיעה למסקנה, הפרשה הזו לא פגעה במעפילים. העניין של הסרג'נטים ותלייתם, אבל זה פגע ביכולת להפיק את הפירות המדיניים מפרשת אקסודוס. אני לא ארחיב בכך, אני קצת מדברת ברמזים. עכשיו, בואו נסתכל רגע אחד במבט יותר רחב. אני מצטערת שאני חולקת על חלק מהדברים שנאמרו כאן קודם, הדברים ההיסטוריים שנאמרו כאן קודם. אני משתדלת במצבים כאלה להגיד מעט מאוד תאריכים ומספרים, אבל יש דברים שאין ברירה. תראו, פרשת אקסודוס, האוניות הפליגו ב-22 באוגוסט, עזבו את פורט דה בוק דרך גיברלטר, והגיעו בסופו של דבר, כפי שנאמר, ממש היום לפני 60 שנה להמבורג. החלטת האו"ם. ובכן, סמיכות הזמן בין האירועים המדיניים הללו לבין פרשת אקסודוס, יצרו את התחושה שיש קשר סיבתי בין הדברים. ואני אומרת ככה, האומנם, אני אגיד, ואולי לא, ואולי בכל זאת כן. אלק, בסוף אנחנו נגיע לעמק השקר. אני אתחיל מלא, דרך הפריזמה של אקסודוס. יש סיפור פנטסטי. כשהאונייה התקרבה לחיפה, שכנע אבא אבן את ועדת האום, את היושב ראש, את היושב ראש, סנסרו משוודיה ואת סימיץ מיוגוסלביה, שכנע אותם לבוא לרציף נמל חיפה לראות את הורדת המעפילים. ואותו סימיץ, ולדימיר סימיץ, כל כך התרגש ואמר, זאת העדות הטובה ביותר שאפשר היה להביא בפנינו. והציטוט הזה מופיע מאז בכל ספר, עיתון, מאמר שמתייחס לפרשת אקסודוס. כלומר, אייק, אני לא מתחרה בך בהשתת אוניות. אוקיי, יש לי על זה סייפה. בסדר, ובכן, מה זאת אומרת זאת העדות הטובה ביותר שהובאה בפנינו? מה? עדות למה? בשביל מה הביאו את העדות הזו? בשביל להקים מדינה יהודית. עכשיו, כשהגיע 1 בספטמבר, 31 באוגוסט, והוועדה הצביעה, הלו התוכנית החלוקה בתוך ועדת האו"ם לא התקבלה פה אחד. שבעה היו בעד, שלושה נגד ואחד נמנע. בעד מה הצביע סימיץ? הוא הצביע נגד. הוא כל כך התרגש, זה עניין של רגשות, אבל כשהגיע העת להחלטות מדיניות, הוא פעל לפי השיקולים המדיניים של ממשלתו וכן הלאה, והצביע נגד הרעיון להקים מדינה יהודית בארץ ישראל, ובאותו יוגוסלביה, אז היא נמנעה בהצבעה המפורסמת הזו.
אני אספר לכם עוד דבר, לגבי העניין של הבריטים. ראו נא, בריטניה לאחר מלחמת העולם השנייה, יצאה מנצחת במלחמה, וכמו שילדינו אומרים, על הפנים מבחינה כלכלית. היה שם צנע, אוסטריטי. ועדות שבאו בדרך לארץ, לבדוק את המצב בארץ ועצרו בלונדון, נדהמו מהפסקות חשמל, מחסור במזון וכן הלאה. עכשיו, מה קורה באקסודוס? הקרב של אקסודוס מול חופי הארץ נמשך כמעט 3 שעות. וזה מאוד הטריד את הצי הבריטי. איך זה ייתכן שהגיגית הזו נלחמת כל כך הרבה זמן מול 6 אוניות של הצי? אחת מהן קראו לה צלבנית. למה צלבנית? את המילה קרוזר. איך אומרים את זה היום? שייטת, ציירת. תרגמו, קרוזר, עשו מזה קרויצר, אז עשו מזה צלבנית. ובכן, למה הקרב הזה נמשך כל כך הרבה זמן? יש שני, אתם יודעים, עדות תמיד צריכה להיות צולבת. יש שתי עדויות משני מקורות שונים. הסיבה שהקרב נמשך כל כך הרבה זמן הייתה שהמלאכים אספו את קופסאות השימורים, שזה היה הנשק של המעפילים בעיקר, אספו את קופסאות השימורים כדי לשלוח אותם למשפחותיהם באנגליה. זה כתוב. אז אמרתי, ובכן, כאן אני רוצה לומר שמצד אחד על האום זה לא השפיע, מצד שני בריטניה, האימפריה שפעם השמש מעולם לא שקעה בה, התחילה לקפל את האימפריה ולא מזמן חגגו 60 שנה, שתי מדינות קטנות שם באסיה, הודו ופקיסטן, ופקיסטן, ככה שזה היה חלק מאיזשהו תהליך כולל. אבל, עכשיו אנחנו מתקרבים להסכמה. בדוח שוועדת האום הגישה, היא גם כתבה שבמשך שהיא הייתה בארץ ישראל, היא שמעה מחברים מסוימים שלה דיווח של עדות ראייה על התקריות הקשורות להבאתה לנמל חיפה, שימו להבאתה לנמל חיפה תחת ליווי ימי בריטי של אוניית המאגרים הבלתי לגלית אקסודוס 1947. בתקרית זו כבדומות לה, הוועדה הבחינה בעיקשותם של המאמצים להביא מהגרים יהודים לארץ ישראל, למרות מאמצי המניעה הנחושים מצד הממשלה, וכן הבחינה הוועדה בתמיכה הרחבה שמאמצים כאלה מקבלים מצד היישוב היהודי בארץ ישראל ומחוץ לה. כלומר, מה שאני מנסה לומר, קצת בפשט וקצת בדרש, שהוועדה בדיוק עלתה על העניין הזה, שיש הסכמה לנושא של ההפלה והציבור מלוכד סביב הנהגתו בעניין הזה, ואם היה משהו ששכנע את אונסקופ שצריך לתת עצמאות ליישוב, זה התחושה שלהם שהיישוב בשל ובוגר לעצמאות, ואחד הדברים זה קבלת המרות של ההנהגה. נראה שאתה מסתכל על השעון? 5 דקות. 5 דקות אנחנו בנמל המבטחים שלנו. ובכן, הרצון הזה להראות שהיישוב שר למרותה של ההנהגה, ובדיוק בגלל זה המעשים של הפורשים היו כל כך מסוכנים מבחינתה של ההנהגה, מפני שאם ההנהגה לא שולטת בחלק מהציבור, ואנשים עושים שבת לעצמם, אז זה כנראה ציבור שלא בשל לעצמאות. ולכן היה הלחץ העצום הזה להפסיק את מעשיהם של הפורשים, ולכן ההפלה היא כל כך חשובה בגיוס היישוב נגד הפורשים, ובמובן הזה אקסודוס הייתה סיאו של המהלך. אני רוצה להתחיל לסכם ולהגיע לנקודה הזו. אמרתי בהתחלה, הפלה הייתה מנוף להקמת מדינה, וישנן טענות של היסטוריונים, במיוחד בעת האחרונה, שבעצם נעשה כאן איזשהו מהלך של ניצול המעפילים. אז אם בהתחלה, כשהתחלתי לחקור את הנושא, אמרתי, יש לנו הפלה נטולת מעפילים, כי רוב הסיפור היה על הפלמ"ח ועל המוסד ועל היישוב ועל האנגלים והצרפתים וכן הלאה, נעלמו המעפילים, אני לא אכנס לנתח את הדבר הזה כי המחוג רץ, אבל קודם כל, מכיוון שזה כאן כנס הפלים, אז אני פתורה להרחיב בנושא של המעפילים, אני לא יכולה שלא לומר שאני כל כך שמחה ומעריכה שנמצא איתנו מרדכי רוזמן, המנהיג של המעפילים, שהיה סמל ודוגמה. עכשיו, כשאני התחלתי בכתיבה שלי להכניס את המעפילים לסיפור, ולא כל כך, לא כולם כל כך התלהבו, אני אומרת דבר כזה, תשמעו, אקסודוס זה סיפור כל כך גדול. יש בו תהילה כל כך רבה שהיא מספיקה לכולם. אף אחד לא נגזלת ממנו תהילה. עכשיו, לגבי המעפילים, אני רוצה לומר, שוב, אקסודוס כספינת הדגל, המעפילים של אקסודוס
היו חתך נאמן של אוכלוסיית המעפילים בכלל, ואם רוצים להגיד שהם היו יוצאי דופן, הם היו יוצאי דופן לחולשה, כלומר היו הרבה משפחות, הרבה ילדים, פחות ציבור צעיר ומאורגן. אפשר לומר, אם הם עמדו במאבק הזה, ועמידתם הלכה וגברה ככל שהפרשה התגלגלה, הרי שהם מעידים על הכלל. אפשר לומר שבמידה מסוימת, הפרשה הזו של אקסודוס משמשת תשובה לאותם, הייתי אומרת, מלעיזים הטוענים שניצלו את המעפילים כנגד רצונם. דרך אגב, אפשר באותה הזדמנות גם לומר שהמהלך הזה, שלדעתי נעשה בהסכמתם וברצונם של המעפילים, גם מעיד, מצייר את ההפלה כדרך שבה בחרה לעצמה תנועת השחרור הלאומי היהודית, היא הציונות, לנהל את המאבק לעצמאות. ואני חושבת שככל שאנחנו מסתכלים על זה בפרספקטיבה היסטורית ורואים מאבקים של עמים אחרים לעצמאותם, ההערכה שלנו הולכת וגוברת. מילים אחרונות. קודם כל, תודה רבה שהזמנתם אותי לדבר כאן. אני יודעת שיושבים כאן באולם כמה וכמה בן גוריוניסטים, במובן שהם, במובן הבן גוריוני, שהם רוצים, שהם רוצים לא רק לעשות, בן גוריוניסטים במובן שהם לא רק רוצים לעשות את ההיסטוריה, אלא גם לכתוב אותה בעצמם. אוקיי, אז אני מתנצלת. ובכן, יש כאן בקהל הזה כמה וכמה אנשים שמתווכחים איתי, וחלקם אפילו מחרימים אותי, לא באופן אישי, אלא כהיסטוריונית, מאז כנס הפליה במאי 1989 בשדות ים. מי היא שתספר לנו מה היה? אנחנו היינו שם, אנחנו עשינו את זה. אז אני מקווה, בכל זאת, כמו שכתב אלתרמן בעקבות הסיפור של כנסת ישראל, שבמידה רבה בהשראתו של יוסי, את השיר חלוקת תפקידים, אז אני מקווה שאתם כולכם מסכימים שיש חלוקת תפקידים. יש מי ששאל את ההיסטוריה, ויש מי שמנסה לשחזר ולכתוב אותה. ואני חושבת שיש חשיבות לשים את הדברים בראייה הרחבה, להראות שהדברים לא כל כך פשוטים, מורכבים, יש דעות לכאן ולכאן, ואפשר לספר את הסיפור מכיוונים שונים. הבטחתי שאסיים בוועידך זלגמור. אם אני מרצה את זה לפני פסח, אני אומרת, בכל המרבה לספר ביציאת אירופה, הרי זה משובח. מכיוון שאנחנו לפני שנה חדשה, אז אני רוצה פשוט לאחל לכולכם שנה טובה. גם לחדש וגם להרגיז בהרצאה אחת, שפו.